עדי ויובל מווידאו בייקרי. הזוג המדהים הזה שמוביל כך מדהים, איזה כיף. והזוג המדהים הזה מוביל קו שמדבר כולו להיות במרכז, להיות במרכז, שיראו אותי. טוב, אני לא, הם יגידו, הם אומרים את זה מצוין. זה מי שהם, זה מעבר לאומרים את זה, זה מה שהם מביאים. יש להם המון המון תשוקה, אי אפשר לפספס את זה, והם מביאים הרבה שמחה גם, הרבה שמחה, עם כל התכנים הנוספים. זה אמיתי, כאילו זה אמיתי. מה יש להם? ניצא כל הכבוד על הפרויקט הזה. על הפרויקט הזה. אין דברים כאלה. וזהו, יש לנו גם קהל, למי שאתם לא כל כך רואים, אבל... כן, אנחנו קוראים המון תגובות. כן, יש לנו איזה 350 איש ככה, זז, 330-350 כל הזמן. אפילו היה יותר, היה קודם 400, לא חשוב. כל הזמן זז. וניצא, באמת תודה, תודה על ההזדמנות ועל הארגון ועל הדבר המדהים הזה. בשמחה. האמת היא שזה השם שלך, אנחנו חשבנו עליו ביחד, על להיות הכוכב. אתה רוצה לספר עליו קצת למה? או יותר מקצת? אז כן, אז בואו נספר, בעצם הדבר שאנחנו הבנו, באיזשהו שלב, זה ש... וזה נורא מתקשר למה שדיברנו עליו עד עכשיו, ששירלי דיברה, ומה שריי דיברה, ונורא נורא התחברתי. זה הנושא של האותנטיות. זה מילה שפשוט היא אצלנו ככה בלב ריק, וההבנה, שכשאתה צריך לזקק את הייחוד העסקי שלך, אנחנו ככה מדברים יותר על העולם של העסקים, אבל אפילו כשאתה עושה עסקים, אם אתה תבין מה מיוחד בך, ומה מיוחד בעסק שלך, ובשביל לעשות את זה, זה באמת צריך איזשהו חיבור לאותנטיות שלך, למה שיש בפנים, שהוא נורא קשור למה שאתה אוהב לעשות, ולמה שיש לך תשוקה לעשות, ומה שמדליק אותך לעשות כשאתה קם בבוקר. אז הדבר הזה פשוט ללא ספק, לוקח אותך למקום של הצלחה, אתכם. ולהיות הכוכב של הסרט שלך, בעצם הוא לא בא מתוך משחק, הוא לא בא מתוך... להעמיד פנים שאני מישהו, אלא הוא בא בדיוק בכיוון ההפוך, מתוך להתחבר למה שאתה אוהב לעשות. כאילו, איפה שאנחנו נמצאים היום, זה לא משהו שיכולתי לראות את זה מהמקום שממנו התחלנו, בכלל לא, אפילו רחוק מזה. זה שאני יושבת פה מול מצלמה, זה משהו שאני לא האמנתי אי פעם שאני אעשה, והיום כאילו רק תנו לי מצלמה ואני לא אפסיק לדבר. זה נראה מוזר. אלא אם כן, יובל, זה נראה מוזר, נכון, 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 אבל... כן, כמו שיובל אמר, זה הכל התחיל, האמת שזה באמת הכל התחיל מהשידורים דווקא החיים, כי ניסינו לעשות וידאו לפני כן, כי גם למסקנה שזה מה שאנחנו מוכרים, אז אולי כדאי שנפסיק להיות זה, הסנדלרים או איך זה, ולהתחיל לעשות וידאו בעצמנו, והלכנו וצילמנו, ואפילו הלכנו לאולפן ושילמנו כסף טוב, והצטלמנו וצילמנו, ואפילו... ביום הראשון אמרתי, זה לא יוצא, הלכנו, עשינו עוד יום עם אלון, שהוא היה זמן חודשיים, והבאנו בייביסיטר במיוחד יחד איתנו, כי עוד ינק, כאילו עשינו אופרציה שלמה, ולא הסכמתי להוציא כלום, כלום, כלום. היום הצלחתי להוציא מכל מה שצילמנו אז, קליפ פדיחות, שאותו אנחנו מדי פעם מקרינים, עכשיו שאני יכולה. רגע, אולי אני אחפש אותו. הוא ממש מצחיק, קצר. קליפ פדיחות. זה יכול מאוד לעזור. תוכן בעל ערך רב. כן, האמת. האמת שכן. האמת שזה אותנטיות. זה אותנטיות. וזה מה שיובל הוציא. גם לפשל, והכל מותר. כאילו יש מקום לכל. השידור הראשון שהשתתפנו בו, שזה השידור ההמוני ההוא, שדובר, זה היה פעם ראשונה שדיברתי מול מצלמה בלייב, בחיים כמובן, ופתאום זה היה, מה זה מגניב? כאילו, פתאום זה מה זה כיף, ותגובות מאוד מאוד טובות שהיו. ופתאום אנשים שואלים שאלה, ואני עונה, אני עונה להם. זה היה חוויה מטורפת. ואז, כאילו, אף פעם לא היה לי תחושה שמישהו מעניין אותו מה יש לי להגיד. ואני תמיד נורא פחדתי להגיד, כי פחדתי שיבינו אותי לא נכון, ושאני אצא כאילו אבלה. זה חוויות מבית ספר, אני מתארת לעצמי. זהו, עכשיו, זה באמת, כאילו, באמת מה שזה יצא, זה האותנטיות. עכשיו, בשבילי לוותר על המקום הזה של, כאילו, אני נורא פחדתי לא לטעות כל הזמן ולא לעשות טעויות, ושלא יראו אותי
באמת כמו שאני, כי אני דפוקה וכי יש שום דבר לא בסדר. אז לוותר על כל המקום הזה ולהגיד זהו, אני, זה אני, וזה מה שהשידור עשה לי, לחיים שלי. וזה משהו שניסיתי להיפטר ממנו בהרבה דרכים. היינו בהמון המון סדנאות למודעות, היינו ב... עשיתי אפילו קורס משחק פעם, שזה היה סבל אחד ארוך ומתמשך, ממש. וכאילו כל הזמן הייתה לי תחושה בבטן שזה, שיש לי משהו ואני לא מצליחה להוציא ואני לא מצליחה להשתחרר ממנו ואני לא יודעת מה לעשות כבר. וזהו, ופתאום זה עבר כאילו ב... דווקא מול המצלמה ודווקא בלייב שאין לך מקום לתקן ואת חשופה כמו שאת, אם יש טעויות אז יש טעויות, אם המיקרופון לא שומעים טוב אז לא שומעים טוב, וכאילו הכל, אתה פשוט קיים כמו שאתה באמת, וזה משחרר בצורה מטורפת. אבל אני נתפסתי לאיזה מילה, יאללה, אוקיי? כן. את סיפרת לקבל שזה מי שאני. כן. וכאילו שזה נשמע מה זה קל לקבל, אבל בואי נסתכל רגע על העולם. חצי מהעולם לא מקבל את זה שהוא בעובר. הוא פשוט או מדחיק, או לא מסתכל בחשבון הבנק, או פשוט מתעלם מזה שזמנית אין לו כמו שהוא רוצה. חצי השני, שומרים בגדים מהתיכון, כי הם אומנם אחרי הלידה השנייה, או השלישית, אבל הם בטוחים שממש זה עניין של דקות ספורות עד שהם ייכנסו חזרה. וזה נכון שהסוד או המילה היא לקבל, אבל זה תהליך שאנחנו עושים אותו הרבה פעמים, כל כך הרבה התנגדות ואנטי ו... וכאילו מה פתאום שאני אקבל? זה כאילו שאם אני אקבל, אז מה יקרה אם אני אקבל? אז אני אצטרך להכיר בזה שזה אני. ואז מה קורה אם אני אצטרך להכיר שזה אני? אז לפעמים זה יכול להיות מבאס. כאילו מה, אני לא דקיקת הגזרה כמו לפני... את מבינה? אז יש שם נקודה... זה נכון, אבל... יש כל מיני רבדים של לקבל את עצמך, אוקיי? אז יש לקבל את עצמך במצב הכלכלי, במקצועי, באישי, בנפשי, בלא יודעת מה. בסדר, מה שאני מדברת, אני מדברת כרגע, זה יותר על ה... אני קראתי לזה החופש לטעות. וואו, מקסים. שזה בעצם החופש... איזה מאמנית, עשי שנייה, זה... אני... אתם לא מבינים מה אני רואה פה עכשיו. חמודים. אני זוכרת שאני חוויתי את זה די מזמן, את ה... כאילו, אני הרגשתי שהתשוקה כאילו קיימת בי, אבל בפנים, ולא ידעתי איך להוציא אותה החוצה. עד שלא התחלתי, מה שזה מתקשר למה שאת אמרת, עד שהבנתי שיש את יש לי את האפשרות להוציא את הידע שלי החוצה, לתת אותו. פשוט לתת. להוציא אותו ברבים החוצה. אוקיי? אני הייתי במקום שאני חושבת שיש הרבה מאוד בעלי עסקים שעדיין נמצאים במקום שהם לא יודעים איך לפרוץ את ה... זה כאילו מחסום כזה, שזה אתה והעסק שלך וכמה לקוחות שמכירים אותך בעיקר מפה לאוזן או דברים כאלה, ולפרוץ את זה אולי אפילו, לא יודעת, לאינטרנט או משהו כזה, ולהתחיל לתת את הידע שלהם, ואז אתה, כאילו, אז אתה מתחיל לזרוח. לא יודעת, זה מה שאני חוויתי, ואני כן חושבת שיש הרבה אנשים שלא, הם חושבים שזה קיר, כאילו, הם לא רואים את מה שיש מעבר. אבל למה הם חושבים שזה קיר בלדעתך? כי הם לא יודעים שיש בכלל עולם שלם בחוץ. לפעמים. אני חושב, שאלה שהמון שואלים אותנו, אנחנו אומרים, אוקיי, אבל על מה אני אדבר? על מה אני אדבר? אני כולה, יש לי חנות למשהו, יש לי... על מה אני אדבר? או אני לא חשוב מספיק. כן, זאת אומרת, בשאלה, אני חושב שמאחורי השאלה, אבל מה יש לי כבר להגיד? יש שני דברים, יש א', חוסר הבנה של הערך שלך והמהות שלך, פחד, יש איזשהו, את הפחד לצאת החוצה, אבל מה שאני שולח אנשים לעשות כשהם מבולבלים ככה, אני אומר להם, תקשיב, זה נורא נורא פשוט. כשאתה מדבר עם לקוחות, ביומיום, ולא משנה מה העסק שלך בכלל, אתה, שואלים אותך לפעמים שאלות בתחום המקצועי, ברור, כאילו, אוקיי, ואתה נותן להם עצות, אתה מסביר להם מה, נו, כאילו, מה, כן, אוקיי, אז תקשיב, אתה כבר שם. תקשיב, אתה שם. תיקח, תרשום את כל השאלות ששאלו אותך הכי הרבה בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות. עכשיו תגיד לי, על אותו אחד ששאל אותך את השאלה ובילית איתו את החמש דקות, רבע שעה, שעה לפעמים, בלענות לו, בלתת לו את הידע שלך, יש עוד 100 אחרים שרוצים את הדבר הזה. אז למה אתה מספיק אגואיסט בשביל לשבת עם אותו בן אדם? שעה שלמה וזה. אם היית יושב ו... מאפשר להרבה אנשים את הידע הזה ואת אותה שעה שלך משקיע. עכשיו יש לזה המון פלטפורמות,
אפשר לעשות את זה בפייסבוק, אפשר לכתוב בלוג, אפשר לעשות את זה בווידאו מוקלט, אפשר לעשות את זה בשידור חי, אפשר לעשות את זה במיליון דרכים. וזה בכלל לא השאלה. אבל מה שמשנה, אפשר לכתוב על זה ספר, לא משנה, אבל מה שמשנה זה שברגע שאתה יודע להסתכל על הערך המדהים שאתה נותן, ואני מדבר על אנשים שהעסק שלהם הוא לגיטימי, ושאוהבים את מה שהם עושים, ושטובים במה שהם עושים, ושנותנים ערך אמיתי ללקוחות שלהם. אם יש מישהו על השידור שהוא לא כזה, שיסגור. אז האנשים האלה, האנשים האלה, אליהם אני מדבר, אז אין להם בעיה, אין להם בעיה, והתשובה היא כאילו בגוף השאלה, פשוט תסתכל על הערך הגדול שאתה נותן לאנשים ביום יום, ותשכפל אותם. אז מה שאני רוצה להגיד זה שדווקא בשידורים, דווקא הקטעים האלה שאני טועה ואני מתבלבלת ואני אומרת לא נכון אם זה שלוש או שלושה ושניים או שניים ואני כאילו איומה בדברים האלה, וזה לא הולך להשתנות. זה גורם להרבה מאוד אמפתיה והזדהות מטורפת מאנשים, ממש, הם כאילו, יוצא לי הדברים האלה, ואנשים כותבים וכותבים, יו, גם אני ככה, יו, איזה גדולה את שאת עושה את זה, יו, ועכשיו זה מחזק. אני כאילו, אני מרגישה שכמה שאני יותר עושה טעויות, ככה הם יותר מחזקים אותי ואוהבים אותי, ומתחברים אליי. שזה מדהים, כאילו, והם הוציאו אותי לחופש. זה האנשים האלה שצפו ונתנו את הפידבק שלהם, וחבר'ה, תנו פידבק בבקשה לכל מי שמופיע פה היום, כי זה, אתם לא מבינים איזה כוח יש לכם, כאילו זה ממש... זה בהמשך לאנשים שרואים, וזה משתק וחשיפה, כן. ופתאום הבנתי שכולם מנסים להסתיר את מי שהם באמת כדי להתאים לשאר. העניין הוא שכל השאר, הם עושים את אותו דבר. וכולם, אני מאמינה שכל אחד רוצה באמת, שבאמת יראו אותו. וזה, אתם לא מבינים איזה תחושת שחרור מטורפת, באמת, אני כאילו, לא אכפת לי, אז יאללה, אז עליתי עוד כאילו, סבבה, יאללה, בסדר, יצא לי חדשקון, יאללה, עולים לשידור, דבר זה משנה, הכל בסדר, אוהבים אותי גם ככה, וכאילו, וכמה שאני יותר אנושית ויותר... זה, כן, אז אני כאילו מרגישה שזה נותן לאנשים את הרשות להיות גם.